גברת שרן טראמפ ביקשה מפקיסטן ומטורקיה להצטרף למועצת השלום של עזה. לפי מה שאני מבין, שתי המדינות הסכימו לכך. השאלה היא מה צפוי לקרות עכשיו, במיוחד לאור העובדה שראש הממשלה נתניהו התנגד בתוקף לשילוב של פקיסטן וטורקיה, ואף הביע זאת בפגישתו הקודמת מול טראמפ. ובכן, זה מאוד מצער שנשיא טראמפ כלל את פקיסטן וטורקיה במועצת השלום של עזה. זה מצער במיוחד משום ששתי המדינות הללו עומדות אידיאולוגית נגד ישראל. הנשיא טראמפ צריך ללמוד להבדיל בין ידידים לאויבים. ישראל היא ידידה של ארצות הברית. היינו קרובים מאוד לחיסול הטרור, ואז המדינות האלו קשרו קשר נגד ישראל, ואילצו אותנו להגיע להסכמי שלום עם ארגוני טרור כמו חמאס. מועצת השלום הזו עלולה להחליט על עתידה של ישראל, וזה דבר שאינו מקובל עלינו. לדעתי, ראש הממשלה נתניהו צריך לסרב להיות חלק מהמועצה הזו, משום שפקיסטן וטורקיה רק ייצרו בעיות לישראל בעתיד. אנחנו לא מקבלים את זה, אנחנו לא רוצים את זה. פקיסטן וטורקיה אינן ידידות שלנו, ובמיוחד פקיסטן שאפילו לא מכירה בישראל. איך הן יכולות להיות באותה מועצה? האם פקיסטן תחליט על העתיד שלנו? זה שגוי בכל כך הרבה רמות.